אנחנו באים לבג"ץ, עוד מעט נראה את עורכי דין עורכים של האגודה לזכויות האזרח. מימון זר, תקציב של מעל 26 מיליון שקלים בעשור האחרון מישויות זרות, רוב התקציב שלהם מגיע ממדינות. אנחנו יכולים פה את חבר הכנסת סגלוביץ' פה, שהעתירה שלו הוחדה נגד השר לביטחון הפנים ונגד הכנסת, הוחדה עם העתירה של ארגוני העוכרים עדאלה, שפועלת כמובן לטובת טרוריסטים מחבלים, ביחד עם ועדת המעקב הטרופו נגד השר לביטחון פנים ונגד הכנסת ישראל. עוד מעט נראה את עורכי דין העוכרים. עוד מעט נראה את עורכי דין העוכרים בשירות הממשלות הזרות, שירות כמובן פרקליטי העוכרים, יונתן ברמן וגיל גלמור. כבר נתקלנו בהם לא מזמן. מה, אתם יצאו החוצה? אני מוכן לשאול אותם כמה שאלות בעזרת השם. היה גם את עורך הדין שרגה, שגם כן פה עתר נגד חקיקת הכנסת, טעם התנועה. אוי, עורך דין שרגה, ברוך השם. אפשר גם לשאול אותו שאלה. אנחנו נחכה לעורכי דין העוכרים בעזרת השם. אנחנו לא רואים אותם פה עדיין. והם יצאו. על פניו לא נראה שהם יוצאים. קודם היה פה גם השר לביטחון פנים בתחילת הדיון. חבר הכנסת מרב מיכאל גם הצטרפה לעתירה הזאת. מחכים לעורכי דין העוכרים. עתירה של מספר גורמים נגד החקיקה של הכנסת לפקודת, תיקון פקודת המשטרה, שמעניקה יותר זכויות לשר לעומת המפכ"ל. אנחנו בחרנו בשר. עורך דין גלמור היקר, מה שלומך? לא, אני לא חייב, אני יכול 3 מטר, אני סיכמתי מה זה, יש לי, אתה מייצג ארגון עוכרים, האגודה לזכויות החמאס, רבין כינה אתכם, האגודה לזכויות החמאס. אתם יכולים להפסיק לפעול לחקיקה, לפגוע בחקיקה, לא, לא, אני לא חייב, לא, לא, היא לא יכולה, כי זה 3 מטר, כן, אני יכול, אתה יכול לתבוע אותי עם משהו בסדר, אני שומע לך את המרחק שהבטחתי לך משהו פה, ואני רוצה לשאול אותך עורך דין גלמור, למה אתם עותרים במימון זר, מעל 26 מיליון שקל, אל תיפול בבקשה, ביטחון שלנו מעל הכל, למה אתם עותרים במימון זר, למה אתה בורח ממני, תתבייש לך, זה לא בסדר. אתה צריך להתבייש לך. עודין גלמור, אגודה לזכויות החמאס, כמו שרבין כינה אתכם. פשוט בושה וחרפה. האמון הזר שלכם, הדאגה שלכם לזכויות של מחבלים, לזכויות של נוחבות, זה פשוט בושה וחרפה, עתירות שלכם. נכון, אתם גם רציתם לסגור את, את זה תימן, שכל הנוחבות שם כלואים, אתם לא מתביישים עם כל העתירות הללו? למען מחבלים, למען אי החזרת גופות, אתה צריך להתבייש. או, עכשיו זה הדדי. איפה יונתן ברמן? לא רוצה להצטלם איתנו? מה עם עורך דין פלר, חביבי? מה עם הכספים הבלתי נגמרים שאתם מקבלים למדינות זרות? מה עם הכספים מהקרן לישראל חדשה שהם משלמים ככל הנראה את המשכורת שלכם? אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש לעתור נגד חקיקה דמוקרטית של הכנסת בכספים שמממנים אתכם מחול? רוב התקציב שלכם מגיע ממדינות זרות, מעל חצי מהתקציב שלכם, לפי כל הפרסומים. מי רשאי לצלם? אני רשאי לצלם. עודין גלמור. מי שומע מרחק ועומד בכל בהתאם להנחיות. רק תענה לנו, לצופים שלנו, למה אתם עותרים סדרתיים לבג"ץ והכל במימון זר של מדינות שעוינות את מדינת ישראל, מדינות פרו-חמאסניקיות, אנטי-ציוניות, מדינות החוץ שלהן. רוצים לראות טיור אתני של יהודים ביהודה ושומרון, מממנים את קמפיין האנטישמי, אלימות המתנחלים, שאין לו שום עדות שהוא באמת קיים, התופעה הזאת. של בושה וחרפה, עורך דין גלמור. תתבייש לך. אנחנו נעזוב את עורך דין גלמור, ניתן לו את הספירה הפרטית שלו לאכול, את ארוחת הצהריים שלו, וכמובן, אנחנו כולם יודעים מה מקור ההכנסה שלו מהאגודה לזכויות האזרח ואיך הוא מרוויח את משכורתו, מי מממן אותם. אז הנה עכשיו אני עולה במדרגות, זאת השם בגלל, יש פה עוד עורכי דין
של פרקליטי אוכרים שאפשר לדבר איתם. כרגע לא נראים כאלו. ואנחנו נמשיך לתעד אותם. וגם לשאול שאלות את מי שצריך לשאול. מטעם העותרים האחרים, וגם אם להם, אם יש כסף זר שנוגע בדבר, אנחנו מחויבים לצלם אותם ולחשוף את התופעה. אז כרגע זה מה נראים פה. אני לא רואה את עורך דין איתן ברמן, השותף שלו לעתירה, פה כרגע, אבל אנחנו נחזור אליהם, בעזרת השם. אולי נשאל באמת את עורך דין שרגה, באמת מה הוא, ולגבי הכספים, נטען, לכאורה מהמענק שהם קיבלו, עשרות אלפי שקלים מהסטייט דפרטמנט האמריקאי, ועכשיו הם גם עותרים נגד הכנסת, ננסה לשאול אותו לגבי הקשר בין הדברים. גם פה ארוחת צהריים לא נפריע להם, לעורכי דין עורכים. אני אזכיר לכם שאחת העותרים לעתירה הזאת זה גם עורך דין שרגא, תנועה איכות השלטון. לפי דיווחים בתקשורת קיבלו מענק סטייט דפרטמנט האמריקאי, משרד החוץ האמריקאי. מענק, זאת אומרת שגם הם כרגע תחת הקטגוריה של ארגונים באימון זר. כמובן, יותר מזה לא נוסיף. אם הוא רוצה יכול לשמור לעצמו את הזכות לתבוע אותנו, ואנחנו אומרים רק מה שדווח בתקשורת, ועתירה נגד כנסת ישראל, נגד חקיקה שהיא משנה את פקודת המשטרה, סמכות של השר שנבחר על ידי הציבור הישראלי, לעומת המפכ"ל או לעומת כל הגורמים הפקידותיים, זה דבר מבורך. אנחנו לא חושבים שעתירות באימון זר צריכות להשפיע על העניין הזה, ואנחנו נחזור לעורך דין גלמור. נשאל אותו עוד פה כמה שאלות. לסיום. לא, אבל היא אמרה... דין גלמור לא נראה פה. לא, הוא לא פה. אנחנו כנראה חזר לדיון, הדיון נמצא הכל בהפסקה עכשיו. נסיים פה את הלייב הזה ונמשיך אחרי הדיון לתעד אותם בווידאו עם יחידנים שאנחנו נעשה, ונמשיך לחשוף אותם בשבילכם כחלק מפרויקט עקר את האוחר וצלם את האוחר של מה אתם תרצו. יום נפלא בעזרת השם, כל טוב.